לא הצליחו לשבור אותם, הצליחו לאחד, אין היום שמאל, אין היום ימין, אין לב יהודי שלא שותת דמעה, אין אדם שיכול... חבר'ה, דודו הצידה. חבר'ה, לפנות פה למשפחה מצד ימין. אנא מכם, לפנות. I want to see the light in the edge of the tunnel. Unfortunately, I don't see it. If you have to deal with such people, that the word human beings doesn't fit them. They behave like animals, like beasts. I'm a survivor as a child. And I thought that in the moment that the Jewish independent state was declared 63 years ago, came an end to all these sufferings, this misery and bloodshed. Unfortunately, we have still to fight for our very existence. אנחנו לא נשבר לעולם, אנחנו לא נתקופף, אנחנו לא נוותר. עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. תהנה נפשותיכם צרורות בצרור חיי. אחד נוגע במשפחה אחת, כאילו הוא נגע בכל... ואמרו לנו, אוהבים לנחם אותו. וניקיתי דמם לא ניקיתי. אומר לנו הנביא יואל שני תנאים. תנאי ראשון, ויהודה לעולם תשב. איתמר שלא תהיה יותר עוד ישוב.